אנשים תמיד אומרים לה, אנשים רק מתערבים לה, בלבוש, בלאכול, מה נכון, מה לא נכון. מלחשים מה הם חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, יחסו כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע פוגשים את העולם, תצרכי, תשתקי. רק תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע פוגשים את העולם, תצרכי, תשתקי.